חטיבת המדעים, יש חדשות. אז החדשות הן שאני מגיעה לארץ באמצע דצמבר לכמה שבועות. אני עושה מפגשים ואוכל לפגוש אתכם. אז יש לי בינתיים תאריך למפגש ראשון. תצטרכו לעקוב אחרי הערוץ הזה, לסמן על הפעמון ולסמן את הסימן הכל, שתהיו מודעים לכל התראה, כל סרטון שיוצא לי. אז ככה תדעו מתי יש מפגש הבא. וגם תעקבו אחרי באינסטגרם ופייסבוק וכל השאר הרשתות החברתיות, שהם יהיו פה למטה. המפגש הראשון יהיה ב-18-12. זה יהיה בדיזנגוף סנטר, קומה 2, בניין בי מעבר גשר עגבניה. המפגש יהיה בחנות בשם פסטל ג'אנקיס, שזה חנות קוואית כזאת, מוצרים מיפן, ותוכלו לגלות חנות חדשה מגניבה, ושאני אוכל שם לעשות מפגש, לעשות תמונות, סלפיס, תשאלו אותי שאלות, וגם לפגוש אתכם. שנה שעברה פגשתי אתכם פעם ראשונה, וזה היה כל כך כיף, כל כך מרגש, לראות אתכם מול הפנים שלי, כל התומודאצ'ים, ואני אשמח שתבואו למפגש הראשון שלי, שנת 2017. תוכלו לפגוש אותי שם בשעה 3. אני מקווה לראות אתכם שם, ותלחצו על הפעמון לכל ההתראות, ותשתפו את הסרטון הזה לכל מי שאתם מכירים. זה דבר נדיר שאני באה לישראל, ואני ממש אשמח לפגוש אתכם, ולא לשכוח שאני אעשה עוד מפגשים. אז תצטרכו לעקוב אחריי ביוטיוב לעוד סרטון כזה של הודעה. אני אתקן אתכם גם באינסטגרם, גם בפייסבוק, בכל מקום שאני יכולה, ואני רק צריכה שתשתפו, תלחצו על הפעמון וגם על הכפתור של השתף לכל מי שאתם מכירים. וזה אותו מדע שמתראה במפגש, איזה התרגשות.